הריקוד אישה יפה. מיכל ואורן, ריקוד זוגות. אנחנו מתחילים כשהבן במרכז, הבת בחוץ, רגליים חיצוניות, אחיזה רגילה. משקל הבת פונה אל הבן ולמשוך אל הבת. צעדה תימנית לאחור, הבת עוברת. תימני וציר, הבן עובר. צעדה תימנית פנייה, למשוך נגד הכיוון. צעדה תימנית אחת, הבת עוברת חזרה למקום. תימני ומההתחלה. ושוב, אחת, שתיים, שלוש, אל הבת, שתיים, שלוש. תימני, הבת עוברת. תימני, הבן יוצא החוצה. צעדה תימנית פנייה, נגד הכיוון. צעדה תימנית והבן מקיף את הבת. תימניות. תימני שני, אנחנו למעשה עם הפנים לכיוון התנועה. מתחילים חלק שני. משקל שתיים, סגור פנים מול פנים וסיבוב קדימה. אחת, שתיים, שלוש. בפנימית למשוך. אחת, שתיים, סגור. עוד פעם, ברצף, נעשה את זה החל ו... אחת, שתיים, סגור, סיבוב, שתיים, שלוש. למשוך, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, סגור. אחת, שתיים, שלוש. לכרוך את הבת. ביחד, שתיים, שלוש. לשחרר את הבת. אחת, שתיים, סגור. סיבוב, שתיים, שלוש. למשוך, שתיים, שלוש. אחת, שתיים, סגור. למשוך על הקו. לכרוך את הבת. ביחד, שתיים, שלוש, לשחרר, ותימניות, לסיום הריקוד. כל הריקוד נרקד פעמיים, כל חלק. תודה. אישה יפה, אישה יפה.